יו? תראי, יש ב-Airbnb טירה שלמה להשכרה. אולי אני אסגור סופה שם. נראה לך, זה מלא כסף. כן. רגע, אבל אם אני מצלמת שיר בטירה, אז זה הופך להיות הוצאה מוכרת, לא? מוכרת, הוצאה מוכרת, חיה כמו בסרט, כי זו הוצאה מוכרת. צ'ילין בטירה שלי והביץ' לא מצטערת, כי הכל מתקזז בסוף השנה, זה הוצאה מוכרת. אז את הולכת לעשות מערכון על הוצאה מוכרת? זאת התוכנית הגדולה שלך? יש. אבל זה לא נשמע לי ריאלי, נועה, אנשים לא יודעים מה זה הוצאה מוכרת. בטח שהם יודעים. זה לא איזה משהו ידוע. אז מה הבעיה? נסביר. הוצאה מוכרת היא כל הוצאה שמטרתה לתרום לייצור הכנסה לעבודה השוטפת של העסק שלך. ניתן לקזז אותה בסוף השנה מסך המס שאתה משלם. סקסי. כן, זה לא הפך את זה ליותר ברור. אם אתה בניי, הוצאה מוכרת. אם אתה ימיי, הוצאה מוכרת. אם אתה גננת, אז טושים ונזלת. ואם את קומיקאית, מוזיקאית שעושה גם שירים, אז תראה, הוצאה מוכרת. וכיף לי בטירה, מי זו בטירה? הליידי, הגבירה, שעל השיט הפיננסי שלה סגורה. יש פה וי-פיי, יש פה אח, חנייה בשביל תותח. יש בריכה שלתוכה את האביר הזה אשלח. ברקפסט ממשרתים, עורבה עם קצת דרקונים, הכל אל מול קבלה, חיה כמו אצוללה. הצלבנים ידעו מה טוב, לא יכול להיות אחרת, כי גם הם בנו טירה כהוצאה מוכרת. אז זה המערכון שלך בטירה. יפ. אין נסיכות או משהו? לא. רק על זה שהטירה היא הוצאה מוכרת. מדהים, נכון? דיברת על זה עם הרואה חשבון שלך בכלל? תראי, אם המערכון הזה מייצר לך עוד הכנסות, אז זה בסדר. המערכון הזה יכניס לך עוד הופעות בעתיד? נראה לי. אז אמור להיות בסדר. אז זה גם כל מה שמתלווה למערכון? הבגד ים שקניתי? הפלמינגו לבריכה? גם הדלק? דלק זה קצת בעייתי, כי האוטו רשום על שם יונתן. תפקיד אורח, תפקיד אורח, גם בבוקר, גם בלילה, לא בורח. מתמתח, הוא מתרווח, ועל הדלק להזדקות אני לא שוכח. בסדר, אני רק חייב לציין שזה כשר אבל מסריח. כשר אבל מסריח, כשר אבל מסריח. תזמינו הופעות שהתוכנית שלי תצליח, ותגידו לכולם שיוסיפו לי מעם. ביי ודש מהגברת, כי זאת הוצאה מוכרת. Thank you.